רוצה לחזור לרגע לנושא שנשחק, נטחן עד עפר, החל מאתמול, לאורך כל שעות הבוקר, בכל תוכניות הרדיו והטלוויזיה, בשיטת הסרט הנע, עברו כל גיבורי ניצחון המכבים על הספרדים. אני רוצה להזכיר משהו קטן, אחד, באמת, פצפון. תביטו על רשימת קולי הנקודות במשחק, לקבוצה שכביכול מייצגת את ישראל. מי הם המייצגים? שיהיו בריאים, שחקנים נהדרים. אני בעד ספורט, וכשמדובר בספורט נטו, זה היה משחק מרתק עם ניצחון יפה מאוד. כשזה מגיע לקטע הלאומי שבו מטריחים את עצמם, הנשיא, ראש הממשלה, וכל נושא משרה פוליטית רמה, לתקוע את המשפטים הפלצניים שלהם, שכבר יצאו מכל החורים לאורך השנים, בא לי להקיא. ובכן, מי הם הגיבורים? טייריס רייס, אמריקאי. ריצ'רד ריקי מרציאנו היקמן, אמריקאי. אלכס טיוס, אמריקאי. סופוקלס שחורציאנידיס, יליד קמרון, מתגורר ביוון. דווין סמית, אמריקאי. דייוויד בלו, 90% אמריקאי וכמה אחוזים ישראלים. אלה הם קולי הנקודות. בקטנה יש גם איזה ישראלי אחד, אוחיון. הוא קלה 4 נקודות, 2 במשחק ו2 בסוף המשחק שכבר השחקנים לא היו על המגרש. עלה לרשימת קולי הנקודות. רק שנייה. אלה הם גיבורי מדינת ישראל. תגידו, לא התחרפנתם כולכם? נו באמת, זה לא מוגזם? כן, גם אתה רזי ברקאי עם התוכנית ש-40 דקות ראשונות בערך עסקה בזה, לא הגזמתם? אין פה מצב כלכלי, אין פה מתח בגבולות, לא היו מאומות עם אלימות כשהאלפים הרבים ירדו ממרון ועל פי טענת לא מעט פרסות סוסי המשטרה דרסו אותם? אין פה עוד אב שאנס את ילדתו? אין פה עוד אישה שהקטה את ביתה ומסתבר שאולי היא גם זרקה את בעלה מהקומה התשיעית? כל זה איננו. תגידו, אתם כולכם פסיכים בתקשורת? אתם דפוקים בראש? מה, השתגעתם? זה שהעם הזה משוגע אנחנו יודעים. זה שאלפים לא עובדים, נוסעים לראות כדורסל, מפוצצים 8,000-10,000 על משחק כדורסל שאפשר לראות אותו בטלוויזיה. ואת מי הם נוסעים לראות? אם אתם אוהדי כדורסל, תראו כבר את ה-NBA, אינדיאנה, לוס אנג'לס לייקרס. בין כל אלה אמריקאים ואלה אמריקאים, שם הרמה רק יותר גבוהה. מה קרה לכם? באמת, זה לא נראה לכם קצת מוזר? מחירים שעפים לשמיים של הפירות וירקות, אנשים אין להם מה לאכול, זה לא מדאיג אתכם? פרס ונתניהו צלצלו פעם לאיזה זקן שאין לו מה לאכול? לשאול אותו אם הוא צריך קצת עזרה? מחורפנים. בלי שום קשר.